אנשים צריכים להבין שהעולם משתנה היום בקצבים שהעולם לא הכיר. כל אדם שיושב מול מחשב, צריך לדעת, המקצוע שלך בסיכון כזה או אחר. ואל תיבהל. אתה בונה אתרים, אתה רואה חשבון, אתה עורך דין. כל המקצועות שיושבים במחשב, בחמש שנים הקרובות, העולם, אני גם יש לי הערכה שבשנתיים שלוש אנחנו ניכנס למשבר נורא גדול, כי החברות, חלקם, חברות המערכות, חברות יגדלו וחברות יקטנו. כן, היחסיות תשתנה. אז כל מי שעובד במחשב, הוא יהיה בסיכון נורא גבוה, כמובן גם חברות כמו וויקס, כמו שופיפיי, אני מניח שיקרה איתם משהו, לא יודע מה. יש חברות שאנחנו רואים שהמציאו את עצמם מחדש, גם כמו גוגל, שזה מטורף מה שהם עשו בשנתיים האחרונות, מטורף, זה דמיוני, כמעט דמיוני, שכבר הספידו אותה, המיתו אותה, המניה ירדה. כל חברה תצטרך להמציא את עצמה מחדש, וגם עולם בניית האתרים. לפני 5-7 שנים היינו אומרים לילדים שלנו, חבר'ה, לכו תלמדו תכנות. כן, מדעי המחשב, זה עכשיו אחד הטופ. מדעי המחשב. אבל בדיוק למה זה מתהפך, הרי בזמנו אמרו תמיד יהיה צווארון הלבן, המהנדס, העורך דין, הרואה חשבון. המקצועות בזמן שאנחנו היינו צעירים, אמרו, האינסטלטור, החשמלי, זה כאילו כן, צווארון כחול זה, אבל היום זה מתהפך. זה בדיוק הפוך, היום האינסטלטור יבוא להגיד לך, תשמע, תכנת יקר, אתה, כמה שנים יש לך, אתה בעבודה, יש לך עוד 3 שנתיים וזה, כי אני אבוא לפה, אינסטלציה לא תוחלף על ידי AI, לא בקרוב כמובן, עוד, לא יודע כמה, דמיון של שנים. כל מה שקשור אגב לידיים, ולא למחשב, כל מה שקשור לידיים, לבוא, מבנה, תקלה, נזילה וזה וזה וזה, כן, ייקח זמן. ייקח המון זמן, והמחירים שלהם יעלו.